This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information, or to volunteer, please visit LibriVox.org. Genesis 4, Perek Daled. Veha'adam yada et chava ishto, vatahar vateled et kain, vatomer kaniti ish et Adonai, vatosef laledet et achiv et havel, ויהי הבל רועה צאן, וקין היה עובד אדמה. ויהי מקץ ימים, ויהווה קין מפרי האדמה, מנחה לאדוני. והבל הביא גם הוא מבחורות צאנו ומחלביהן, וישע אדוני אל הבל ואל מנחתו, ואל קין ואל מנחתו לא שעה. ויחר לקין מאוד, ויפלו פניו. ויאמר אדוני אל קין, למה חרה לך ולמה נפלו פניך? הלא אם תטיב סט ואם לא תטיב לפתח חטאת רובץ ואליך תשוקתו ואתה תמשול בו. ויאמר קין אל הבל אחיו ויהי ביותם בשדה ויקם קין אל הבל אחיו ויהרגהו. ויאמר אדוני אל קין אי הבל אחיך ויאמר לא ידעתי השומר אחי אנוכי, ויאמר, מה עשית? כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה. ואתה, ארור אתה מן האדמה, אשר פצת את פיה לקחת את דמי אחיך מידיך. כי תעבוד את האדמה, לא תוסף תת כוחה לך, נבנד תהיה בארץ. ויאמר קין אל אדוני, גדול אבוני מנסו, הן גרשת אותי היום, מעל פני האדמה ומפניך אסתר, והייתי נע ונד בארץ, והיה כל מוצאי יהרגני. ויאמר לו אדוני, לכן כל הורג קין שבעתיים יוקם, וישם אדוני לקין אות, לבלתי הכות אותו כל מוצאו. ויצא קין מלפני אדוני, וישב בארץ נוד קדמת עדן. וידע קין את אשתו, ותהר, ותלד את חנוך, והיא בונה עיר, ויקרא שם העיר כשם בנו חנוך. ויוולד לחנוך את עירד, ועירד ילד את מחויאל, ומחייאל ילד את מתושאל, ומתושאל ילד את למך. ויקח לו למך שתי נשים, שם האחת עדה, ושם השנית צילה. ותלד עדה את יבל, הוא היה אבי יושב אוהל ומקנה. ושם אחיו יובל, הוא היה אבי כל תופס כינור ועוגב. וצילה גם היא ילדה את תובל קין, לוטש כל חורש נחושת וברזל, ואחות תובל קין נעמה. ויאמר למך לנשיו עדה וצילה, שמען קולי נשי למך, האזינה אמרתי, כי איש הרגתי לפצעי, וילד לחבורתי. כי שבעתיים יוקם קין, ולמך שבעים ושבעה. וידע אדם עוד את אשתו, ותלד בן, ותקרא את שמו שט. כי שט לי אלוהים זרע אחר, תחת הבל, כי הרגו קין. ולשט גם הוא יולד בן, ויקרא את שמו אנוש. אז אוכל לקרוא בשם אדוני. This concludes the reading of Genesis 4, Perek Daled.